טיפ עיקרון הקלט פלט. מה עושים כשאימא ואבא נמצאים בסכסוך גירושים והם כבר גרים בבתים נפרדים במסגרת הסכסוך, וכשהילד מגיע לביקור אצל האבא זה אחרי שהוא עבר הסתה מצד האימא? בקיצור, מה עושים כשיש באמצע סכסוך גירושים ילדים שאחד ההורים מסית אותם נגד ההורי השני? מה צריך לעשות כשבבית הספר יש תלונות על בעיות משמעת, בעיות בלימודים ובעיות אחרות עם הילדים? איך צריך להגיב? התשובות לכל זה נמצאות בעיקרון חשוב מאוד. זה נקרא עיקרון הקלט פלט. עיקרון הקלט פלט זה משהו שמאוד דומה לעולם המחשבים. פנתה אליי אחת האימהות ואמרה, כן, הילד שלי הוא סובל ממצבי רוח, הוא פעם ככה, פעם ככה. הוא יכול להיות חצי שעה סבבה ופתאום מבואס, להגיע מבואס מבית הספר וכן הלאה. ואימהות אחרות סיפרו על התנהגויות אחרות לא טובות של ילדים, החל מסיגריות והתנהגויות אחרות. הפתרון נמצא בעיקרון הקלט פלט. כמו במחשב, אם יש לך מסמך וורד, שאלתי את האימא, האם המחשב כותב מה שבא לו בקובץ וורד? היא אמרה לי, לא, מה פתאום? שאלתי אותה, מי כותב את הדברים בקובץ וורד? היא אמרה, אני מקלידה אותם. אמרתי, אוקיי, ואם אנחנו עכשיו מדפיסים את הקובץ, האם המחשב מחליט מה יהיה כתוב שם, או שזה הדברים שאת הקלדת? אומרת לי, רק מה שאני מקלידה. אז ראינו שבמחשבים, מה שאתה מקליד, מה שהמחשב פולט ממך. זה מה שהוא פולט אחרי זה. מה שאתה שם, זה מה שיהיה. והעיקרון הזה עובד בדיוק אותו דבר עם ילדים. מה שאתה מקליד לתוך הילדים, מה שהם קולטים ממך, זה מה שהם פולטים. אם הם יקלטו ממך מצבי רוח משתנים, קריזות ועצבים, זה מה שהם יפלטו. זה מה שהם יעשו. אם הם יקלטו ממך שצועקים על מורים ומזלזלים במורים ומדברים אליהם לא יפה, זה מה שהם יפלטו. אם הם יקלטו ממך שמתלוננים על מסעדות או על נתני שירות או על אנשים בכלל, זה מה שהם יפלטו. אם הם יקלטו ממך שמעשנים, זה מה שהם יפלטו. מה שאתה מקליט, מה שהם קולטים ממך, זה מה שהם פולטים. עבור כל הורה מומלץ ליישם את העיקרון הזה, עיקרון הקלט פלט, במשך חודש, ולשים לב טוב מה הוא מקליד לתוך הילדים, מה הם קולטים ממנו, ואם הוא רוצה שהילדים יפלטו את הדברים הנכונים, אז צריכים להקליט ולהגליד את הדברים הנכונים.